כשמפעילים את תוכנת הקורל, קורל X8, אנחנו מתחילים עם תוכנת הקורל Fast Flick בתור דבר ראשון. Fast Flick זה מהווה גם חלק מהמוצר, ומאפשר לכם להכין מצגות, להכין סרטים במהירות, בלי כל המורכבות של התוכנה הגדולה. זה גם יכול להיווה כבסיס לפתיחת מצגת לפני שנגשים לכלי הגדול. למה אני מתכוון? בשלב הראשון יש לנו כאן שלושה שלבים. בשלב הראשון יש נושא של טמפלייט. יש לכם כאן סדרה של טמפלייטים שאתם יכולים לבחור ולהתרשם בצד מהאפקטים שלהם. כל אחד נראה קצת שונה. אחרי שבחרתם מהאפקט הרצוי, נניח זה, אני עובר לשלב הבא, Add Your Media. המדיה זה כמובן הסרטים והתמונות שאתם רוצים לצרף למוצר. אני לוחץ כאן לסימן הפלוס, ניגש אל ספריית הלייברי שלי, הולך לספריית הוידאו או התמונות, כתלוי בכם. בואו ניקח כאן מהרשימה את אחד, נניח, מאתר סקי. אז אני אקח כאן בעזרת קונטרול מספר קטעים, רק לדוגמה. נגיד ל-open, הקטעים עצמם הצטרפו פה. אני עובר לשלב הבא, שלב מספר, אני יכול להתרשם ולהסתכל כיצד זה נראה. ברגע שעשינו, אני יכול עוד להוסיף נניח גם קצת תמונות. אני אלך לספרית ה-libraries, נעבור על pictures. יש לי כאן אוספי תמונות לא מעטים. אז בואו ניקח כאן כל מיני מוצרי ספורט כאלה ואחרים. ניקח איזה 4 תמונות. בעזרת shift צימנתי את התמונות עצמם. הנה הם גם הצטרפו. יש כאן את אפשרות להוסיף גם מוזיקה בשלב הבא, הנה כאן. אז אנחנו רוצים איזה מוזיקה, נפתח את התפריט בצד ימין, Add Music, נעבור אל ה-Library שלנו, אל ספריית המוזיקה, ונבחר מאחד ה... אפשר כמובן לשמוע את המוזיקה לפני שבוחרים, תמיד בעזרת לחצן ימני ולבחירה באפשרות של פליי. אוקיי, ואני אומר לו open. והמוזיקה נצטרפה, אפשר להוסיף מוזיקה יותר מאחד. אתם רואים במקרה הזה יש לנו כאן שניים, יש את מה שהם נתנו ומה שאני שמתי. אנחנו יכולים למחוק את המיותר בעזרת ה-X ולהשאיר את הרצוי. סיימנו עם תהליך המוזיקה. אפשר כאן להגדיר מספר אפשרויות נוספות, כמו למשל zoom and pan, זה בהחלט אפשרות נחמדה של תנועה וככה, תנועה פלוס זום התקרבות. אנחנו יכולים להתאים את המוזיקה לכל שהיא תיחתך בהתאם לאורחים של סרטי וידאו, להתאים כאן את הווליום וכו'. זהו, בואו נלך כרגע ונעבור לשלב הבא, שלב 3, Save and Share. בשלב הבא נתבקש להגדיר את הסוג של איזה סרט אנחנו רוצים, או ללכת ישירות ולערוך את הסרט בווידאו סטודיו. כמובן אני עדיף לערוך אותו, תראו, אני לא טיפלתי גם בכל הקטע של הטקסטים וכן הלאה, אז כרגע הוא פותר את התוכנה. והנה התוכנה כאן התלבשה כבר ישירות בתוך כל הערוצים שלנו, אז כמו שאתם רואים, לא טיפלתי מקודם למשל בקטע של הטקסט. אבל בואו נתרשם מהסרט עצמו כמו שהוא הכין לנו אותה, אז אנחנו עומדים כאן ולוחצים מוודאים שאני בפרוג'קט, כבר נדבר על כל ה... מה שרואים מול העיניים, כרגע זה רק התרשמות ראשונית. יש כאן קטע קסום. Are you lonesome tonight? Do you miss me tonight? Are you sorry we drifted apart? כמו אתם שמת לב, ממש סרט שלהם עם כל האפקטים וכל היכולות כאן. אז כמו שראינו, יש כאן כמה דברים למשל שחסרים, כמו טיפול בטקסט, אז רק אתן דוגמה אחת. הנה כאן הווידאו סטודיו. ואני יכול לסמן את ה... אנחנו נתפר כמובן כל הדברים האלה. אני אסמן כאן את הטקסט, אני אכתוב בעברית, חופשת עסקי. בתחילת הכתיבה אני כבר לוחץ על הכפתור הזה שחדש ב-X8, שמאפשר לי כתיבה בעברית נורמלית מימין לשמאל. שם אותה במרכז,
ולמעשה הסרט עצמו מוכן, כל מה שנשאר כרגע, לייצר את תהליך היצירה, השאר, ונסביר בהמשך כמובן איך עושים את התהליכים האלה של יצירת הסרט וכו'. אז מה שהכרנו ברגע הראשון, בחלק הראשוני, זה באמת את הטכניקה המהירה לייצר סרט בעזרת האשף, מה שאנחנו יכולים גם למצוא כאן, הפאסט פליק.